מה תשאירי לנו, דורה? אין גבולות. אין גבולות של סיוון. כן. כן, סיוון? כן, אוקיי, מי דלן מכיר את השיר הזה? אני תכף אתן לך את יואב, שיצרח לך באוזן, ואז... תבין את יואב, תראה איזה דו-שיח נפלא, יהיה לי טוב. יהיה לכם... נו, תגידי מה זה אחר. למי? לזמן את החיים עושה כך. אבל מה יהיה לכם? מה? אחלה.